שלום לכולם. שמי שלי ואני מתנדבת בפרויקט בן יהודה מאז שנת 2014. בפעם הראשונה שנתקלתי בפרויקט היה לפני 18 שנה, כאשר ביתי שהייתה סטודנטית סיפרה לי עליו ועל מעורבותה בו. הפרויקט היה בחיתוליו. חלפו שנים. פרשתי לגמלאות וחיפשתי משהו שימלא הן את זמני המתפנה והן את אהבתי לספרים שהוזנחה בשנות ההייטק האינטנסיביות. מצאתי התנדבות של יום אחד בשבוע בספרייה האזורית באזור מגוריי וגיליתי מחדש את פרויקט בן יהודה. הפרויקט פתח לי פתח ליוצרים ויצירות שלא הכרתי, ואני מוצאת את עצמי תוך כדי הקלדה או הגעה נסחפת לקרוא את היצירה במלואה, או מחכה שכל המשימות של אותה יצירה יעלו לאתר ואוכל לקרוא ברצף. ויותר מזה, הפרויקט נתן לי תובנה על היוצרים עצמם ועל התקופה שבה חיו ופעלו. למשל, יהודה הלוי. הרבה לפני שהוא היה רחוב בתל אביב, הוא היה משורר ופילוסוף בספרד. יהודה הלוי חי לפני כ-1,000 שנים. אנו מכירים אותו מבית הספר, תור הזהב, שירי ציון, ספר הכוזרי, חד סטרי, רציני כזה. ופתאום יהודה הלוי אחר, מבודח כלשהו, הוא מסביר מה הוא חושב על שערות שיבה. שיער שיבה, בהיראות יחידי על הראשי, כתפתי הוא בידי. השיבני, יכולתני לבדי, ומה תעשה בבוא אחריי גדודי? או דוד ילין, לא ידעתי עליו הרבה, למעשה לא ידעתי עליו כמעט כלום, אבל קראתי את המכתבים שהוא כתב, והנה איש בשר ודם. תקופתו מרתקת ופועלו עוד יותר. במכתב משנת תרס"ז, 1917, אל מרכז האגודות הציוניות ביפו, הוא מסביר למה היישוב העברי בפלסטינה לא שלח נציג לקונגרס הציוני השמיני. ובכן, התכנסו ביפו נציגי כל הפלגים והמפלגות של אז, כינוס נדיר, על מנת לבחור נציג כאמור, והחלה מהומה רבתי. ילין מתאר במכתבו בלגן מוחלט בחדר האספה, מעקות וצעקות. רק היו חסרים שם כיסאות פלסטיק של כתר. ובשפתו של ילין, המזכיר של אגודת ארץ ישראל צועק כי אחד הנאספים קראה הוא שקרן, והוא תובע כי ישיב את דיבורו. והנה עוד הפעם רעש והקאות, שולחנות נשברו והמהומה גדולה, עד כי ראיתי כי אי אפשר להמשיך את הבחירות ואצא החוצה. ובכל אופן מצאתי לי לחובה להודיעכם את המצב העניין כולו. ומה שהסב כי לקונגרס הזה אין אגודות ירושלים יכולות עוד לשלוח ציר. אז תגידו, מה השתנה? כשהתחיל הסגר והושבטו בתי הספר, שאל אותי נכדי, מה אני עושה כל היום בבית? סיפרתי לו על הפרויקט ועל חלקה של אמו וחלקי שלי בפרויקט. הילד, בן 7 היום, בכיתה ב', התלהב. ומאז אנחנו 3 דורות למתנדבי פרויקט בן יהודה וגאים מאוד על כך.